אני כל יום מתגעגע למקום הזה, לא חשבתי שאני אגיד כזה דבר. אני בעצם באתי ממקום שהוא קצת שונה, ההורים שלי הם דתיים, ואני התחלתי בשאלה, וגם ההורים שלי הם עולים חדשים, ואני לא כל כך הכרתי את התרבות הישראלית, את הצבא, את הדבר הזה שנקרא צבא. משמעותיים שהיו לי היה כשהמפקדת שלנו, של הצוות שלי, נתנה לי להיות הקשר במסע מפקץ. וזה הרגיש שבוטחים בי, הרגיש שניתן לסמוך עליי. וזה בהחלט ריגש אותי. זה לימד אותי מלא. אם זה להיפתח מול אנשים, אני יודע, אני יכול להגיד על עצמי שהיה לי זמן חנטר, ודיברתי על סיפור אישי. זה משהו שאני בחיים לא פותח מול אנשים, וזה היה מאוד יפה ומרגש, ולראות את התמיכה של האנשים, וזה בכלל ריגש אותי, וככה אמר לי, לפחות בשביל זה היה שווה להגיע לפה, אז ככה הייתה חוויה ממש טובה. אני אספר על הטירונות במחווה אלון, אני אגיד שזה מקום נפלא. אני התבגרתי, אני השתניתי, למדתי לצאת מאזור הנוחות שלי. אני חושב שכל הסביבה שהייתה שם, אם זה התכנים בטירונות, אם זה החברים, אם זה המפקדות, פשוט נתנו לי את האומץ להתפתח, להרשיש ספציפית ולגלות את עצמי מחדש. באתי למחווה אלון, אני זוכר שקיבלתי התקף חרדה שהייתי במטווחים, וקרה לי משהו, וממש הייתי בלחץ, וממש כאילו לא אכלתי כבר, והיה אחת מהמפקדות, והיא יודעת שזה היא. אחת מהמפקדות ממש הרגיעה אותי, וממש עזרה לי, וזה היה הרגע הכי משמעותי בטירונות, כי בכל אופן זה היה רגע ממש קשה, אחרי יומיים בשטח, ופתאום אתה רואה מפקדת שמגיעה ומרגיעה אותך ומדברת איתך. הטירונות רק עשתה איתו מבחינה זה, כי ידעתי בה יותר ללמוד איך להתנהל, איך זה, באמת כאילו מהמצב שהייתי בו לפני כן, לצבא, ועד כאילו שנכנסתי לטירונות, באמת שתי דברים שונים לגמרי. באמת כאילו זה מרגיש תרומה שזה עד עכשיו. ישראל שלוש, מ"פ נגיד בחטיבה 300, באתי לבצע קורס תג"ת והשלמת 12 שנות לימוד, זה מה שהיה חסר לי. אני בא במיוחד לעשות את ה-12 שנות לימוד בשביל להמשיך את המסלול שלי באזרחות. אני עושה מורה נהיגה וזה מה שחסר לי. גיאוגרפיה, כל הקו גריניץ' וכל חצי כדור הארץ הדרומי וחצי כדור הארץ המערבי המזרחי, שלא ידענו את זה בכלל. וזה מקצוע מאוד מאוד מעניין. מתמטיקה, בסוף זה לא המספר, זה הדרך, ללמוד את הדרך, וזה גם מעניין. ובסוף שאני כל יום חוזר הביתה, אני חוזר עם תחושת סיפוק, שעשיתי משהו שלא ידעתי. וזהו, אני מאוד מאוד שמח שאני פה. אני שחר, אני בקורס. הקורס הזה מעולה בשבילי, הגעתי לכאן להשלים 12 שנות לימוד. האנשים כאן מדהימים, סגל המפקדות עושות את העבודה שלהם בצורה מדהימה, ומעבירות אותם כמו שצריך. ווואלה כיף לי לקום בבוקר, לבוא לכאן, אני מוצא את עצמי בתור בן אדם שלא יושב לפני, יושב ולומד ומבין, ומעבירים את זה בצורה הכי טובה שזה מספק, לדעת שזה עובד טוב. אז לי היה חסר שנתיים לימוד, ופה אני משלים בפיקוד העורף 12 שנות לימוד, מתמטיקה, אזרחות, כל יום, בגדול כל יום לומדים משהו חדש. פלוגת ארבל בשבילנו היא בית, משפחה, הזדמנות, חוויה, אוזן קשבת. פלוגת ארבל בשבילי זה חברות לחיים וקשרים טובים, צחוקים, חיילים מעניינים, הצבא הגדול, אתגרים פיקודיים גדולים, יש בסים מטורפים שאנחנו מכינות, מפקדות מטורפות, מקס מהממת, בית מקס. בשבילי הקורס תג"ת הוא פתיח לחיים אחרי הצבא. אני חושב שהקורס הזה נותן לי גם ביטחון בעצמי, שאני יכול דברים שלא עשיתי בעבר, בגרויות שלא לא עשיתי אף פעם ועכשיו אני מצליח לעשות אותם. נותן אפשרות להשלים פערים לפני יציאה לאזרחות, ששם אף אחד לא דואג לנו בעצם. זהו, אני ממש שמח שאני כאן, ותודה רבה.